רוצים שלקוחות שלכם יוכלו להוסיף מוצר במבצע לעגלה, בהנחה בלי תוסף בעלות? בואו תראו איך עושים את זה. אוקיי, אז בעצם מה שאנחנו רוצים זה לאפשר ללקוחות שלנו לרכוש מוצר כלשהו שהמחיר שלו הוא X ב-X פחות 50, במידה והלקוחות הוסיפו מחיר מינימום לעגלה. כלומר, אם לקוח הוסיף 300 שקל לעגלה, אם מוצר כלשהו לבחירתנו יופיע לו כאופציה להוספה בעגלה במחיר מוזל. במקום 200 הוא יופיע ב-120. לדוגמה, אוקיי? אז מה שאנחנו צריכים זה פשוט לשים קוד באתר שלנו, לבחור את המוצר ולראות שהכל עובד. את הקוד, קישור לקוד, שמתי לכם פה בפרופיל, בתיאור של הסרטון, פשוט וקל. מה שצריך לעשות, מעתיקים את הקוד והולכים לאתר שלנו. באתר שלנו אנחנו צריכים להתקין תוסף שנקרא קוד סניפט. אוקיי? במידה ואין לכם תוסף של קוד סניפטס, אתם הולכים לתוספים, לוחצים על ללשונית תוספים, לוחצים על Add Plugin. ב-Add Plugin אנחנו הולכים לשורת חיפוש תוספים בצד שמאל למעלה, ורושמים קוד. כאן יש לנו שתי תוצאות שאני מאוד אוהב. אני אישית מאוד אוהב דווקא את התוסף WP קוד. באתר הזה ספציפית מותקן התוסף קוד סניפט, אז אני אעבוד כבר איתו. התוסף, התקנתם את התוסף, הפעלתם אותו, בלשוניות אמור להופיע לכם אנחנו נכנסים לסניפטס, ומה שאנחנו עושים, אנחנו לוחצים על Add New, בעצם מוסיפים קוד חדש לאתר שלנו. חשוב לוודא שני דברים. דבר ראשון, שהקוד שלכם הוא PHP, הקוד הספציפי הזה הוא קוד PHP. הסיבה שאנחנו שמים את זה בסניפטס ולא בתבנית, כדי לא לגרום לשגיאות בתבנית האתר. דבר שני שחשוב לעשות, זה לתת כותרת שמסבירה טוב מאוד מה הקוד הזה עושה. אתם לא תמיד תזכרו מה הוא עושה, לא תמיד אתם תעבדו על האתר, יכול להיות שמישהו אחר יבוא ויעבוד על האתר. תסבירו לאחרים, לעצמכם בעתיד, או לאחרים, מה הקוד הזה עושה. הקוד שלנו הוא עושה הוספת מוצר בהנחה ברכישה מעל 299 שקלים. אוקיי? זה גם יהיה בעגלה. מעולה. עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות זה לקחת את הקוד. מעתיקים את הקוד שלנו, כבר העתקנו אותו, אבל נעתיק שוב פעם, לוודא, כמו שאתם יודעים תמיד לוחצים פעמיים קונטרול C, פעם אחת קונטרול V. ומדביקים אותו אל תוך התוכן של הסניפט שלנו, של הקוד. מעולה. עכשיו, בתוך הקוד אנחנו צריכים לערוך כמה דברים. דבר ראשון, מה המחיר מינימום שאנחנו רוצים? במידה ואתם רוצים שבמידה ולקוח קנה מעל 100 שקלים, מעל 200 שקלים. אישית, אני משאיר פה כרגע את הקוד על 299 שקלים. דבר שני שאנחנו רוצים הוא לבחור את סוג המוצר שיופיע בעגלה. על איזה מוצר אני רוצה שתחול ההנחה. כדי לעשות את זה, אנחנו צריכים ללכת ללשונית מוצרים, ולמצוא את המוצר הספציפי שאני רוצה. המוצר הספציפי אישית שאני רוצה, זה מזוזה בצורת ארץ ישראל, בטון לבן. המחיר הרגיל שלה הוא 199 שקלים. בהנחה אני רוצה לתת אותה במחיר מוזל יותר. מה שאני צריך לעשות זה לקחת את ה-ID של המוצר שלנו. ה-ID יופיע ברגע שתשימו את העכבר מעל הכותרת של המוצר או העריכה. מעתיקים את ה-ID, במקרה שלנו 6125, קופי, וחוזרים אל הקוד שלנו. בשורות הקוד שלנו יש לנו פה 4 או 3 מקומות שצריך להכניס את ה-ID מחדש אל תוך שורות הקוד. יש לנו בשורה 6 מקום להכניס, עושים paste. יש לנו בשורה 49, יש לנו בשורה 92 ובשורה 75.
כל השורות האלה חובה להחליף את ה-ID אל ה-ID של המוצר החדש. יפה מאוד. עכשיו אנחנו רוצים לקבוע מה המחיר החדש של המוצר, בעצם מה המחיר הנחה שלו. אוקיי? אנחנו נרד לשורה 50, ופה יופיע לנו offer price, מה המחיר, offer הצעה, מה המחיר שאנחנו מציעים בעין ללקוח. במקום 199 שקלים, אני רוצה שהמזוזה הזאת תימכר ב-119 שקלים, במידה ולקוחות רכשו מעל 290 שקלים. מעולה. ודבר אחרון שנשאר לנו לעשות, זה מעל המוצר מופיעה כותרת, שבעצם אומרת, היי, יש לך פה הצעה ללקוח. כותרת הישנה בקוד היא הוספת חנוכיה ב-200 שקלים, במקום 285 שקלים. כרגע אנחנו רוצים לרשום שיש פה אופציה להוספת מזוזה. אז הוספת מזוזה 27 סנטימטר, זה גדולה, ב-119 במקום 199 שקלים. מעולה. הקוד מוכן. לוחצים על Save and Activate. אנחנו מקבלים פה התראה, Snippet Created and Activated. לפעמים יש התראות שזה לא עובד. לדוגמה, במידה ויש לכם באתר תוסף של Discount Rules, הקוד לא יעבוד. יש לי את הקוד שכן עובד עם Discount Rules. במידה ותרצו, תרשמו לי בתגובות, אני אשלח לכם את הקוד. מעולה. עכשיו אני רוצה לבדוק שהקוד באמת עובד. למרות שהוא מופיע לי שהוא Activated, אני רוצה לראות בעגלה בעיניים שלי. מה אני עושה? לוחץ, עובר אל האתר שלי, אבל אני נכנס באינקוגניטו לוודא שאין איזה סתירה עם זה שאני מחובר כמנהל. נכנס באינקוגניטו לאתר שלי, ואני מוסיף מוצר אל העגלה, והמחיר שלו הוא מעל 299 שקלים. הנה יש לנו פה תמונות של מתכת, בוא נוסיף ב-900 שקלים, 899 שקלים. מעולה. נעבור אל סל הקניות, וכמו שאתם יכולים לראות, בסל הקניות מופיע לנו המוצר שהוספנו, ופה בצד שמאל הוספת מזוזה 27 סנטימטר ב-119 במקום 199 שקלים. ניתן ללחוץ על הוספה לעגלה. מעולה. וכמו שאתם רואים, בעגלה מופיע המחיר של המזוזה מעודכן ב-119. דבר נוסף שקיים בקוד, זה שהלקוחות לא יכולים להוסיף יותר ממוצר אחד. במידה ולקוח ינסה להעלות את הכמות וללחוץ עדכן עגלה, יקפוץ לו הערה למעלה, ניתן להוסיף רק יחידה אחת ממוצרי מבצע. זה הכל עד כאן, מקווה שזה עזרתי לכם. מוזמנים לעקוב לעוד טיפים איכותיים. יום טוב.